שלום לכולם, היום אני רוצה לראות לכם קסם יפה בקלפים, בחבילה קלפים. יש לי כאן חבילה קלפים של בייסיקל, אוקיי? עכשיו בואו תראו מה אנחנו נעשה. נגרום החבילה להיעלם. בואו נראה מה הקלף הראשון בחבילה. הקלף הראשון הוא מלך יהלום, אוקיי? נכניס את הקלף ונעשה ככה. נכניס את זה לתוך הקופסה. בואו נעלה טיפה את המצלמה. נכניס את זה בתוך זה. עכשיו יש לי שאלה על הקהל. איפה הקלף? למעלה, למטה או באמצע? הקהל עונה למעלה, ברור. ולהפתעתם, לא למעלה, לא למטה ולא באמצע. הקסם הזה זה קסם פשוט מאוד. אני רק אלמד את הקסם כי אין את זה, אי אפשר להכין את זה, זה קסם קשה להכין. יכולים אולי מנייר, מקרטון, ואת זה אני אנסה ללמד את זה בעוד כמה ימים אחרי פסח. אבל זה, בואו אני אגיד לכם איך זה עובד. בעצם יש לי כאן חבילה, שהחבילה היא לא באמת חבילה, היא חצי חבילה, שמאחורה זה שחור, ויוצא שאם אני מכניס את זה ככה, תראו מה קורה, החבילה נעלמת, ובעצם החבילה כאן, אוקיי? נעלמת. עכשיו, כשאני מראה את זה, אני מראה את זה ככה, בלי שיראו, אני פשוט סוגר והחבילה נעלמת. וגם הקלפים פה לא אותו דבר, רק קלף אחד שמים ראשון שזה קלף אמיתי. זהו. זה הקסם חבילה נעלמת, הלימוד גם. ואוקיי, תודה רבה, מקווה שנהנית.